יום הולדת לבן. כתבה ריקי זקן. כתבתי פרח לבן, לבן שאני הכי אוהבת. יש לו היום יום הולדת. בן צבע בחר וציירתי לו ציור נהדר. ומה נתן לי בן? מה? הוא נתן לי נשיקה. והנה בן מטפס על סולם להגיע לפסגה. לפסגת העוגה, למצוא שם את הדובדבן. כי בן שלי אוהב דובדבנים, בן אוהב גם לטפס. ואני רוצה שהוא יצחק היום הרבה הרבה. ויהיה שמח. כתבתי לבן פרח. לבן שאני הכי אוהבת. יש לו היום יום הולדת. ומה נתן לי בן? מה? הוא נתן לי נשיקה.